מסיים את ליגת ה-NBA, ואחד מהשחקנים שאתה מקורב אליהם הוא שקיל אוניל. כן, נכון, שקיל. יצא לך לבלות עם המקרר המנה הזה? כן, בטח. כן? לא מזמן לשקיל היה יום הולדת, ואיך שקיל חוגג יום הולדת? רגע, שקיל, חבר'ה, שקיל היה לו יום הולדת, הוא היה בן 16, כמה מלאו לו? היה אז בן 28. 28 ונראה כמו ערובה של רידינג. אז איך הוא חוגג? הוא סוחר בית מלון, מעיף את כל האורחים, מזמין כל מיני סלברטיז, מזמין מאות שוטרים, והוא אמר לי, תבוא היום אחרי המשחק, יש לי יום הולדת, תעצור. ואז אני נוסע, אני עוצר, איך שאני בא, שומר ככה, גוב, ככה, אומר לי, אתה לא ברשימה, אתה לא נכנס. אמרתי לו, אבל שקיל הזמין אותי. נתן לי מבט אחד ואמר לי, אתה נורמלי, שקיל הזמין אותך, לך. טוב, אני חוזר למגרש חניה, פתאום באה לימוזינה לבנה ענקית, אני רואה עשרות עיתונאים רצים עם שידור, שקיל יוצא, אומר, אלי, לאן אתה הולך? אמרתי לו, אמרו לי, אני לא ברשימה, אני לא נכנס. שם יד על הכתף, בוא, אתה נכנס איתי. שם יד על הכתף אחרי זה חנק השבועיים, לא? הוא שחקן מדהים, נכון? הוא שחקן... שחקן מדהים ובן אדם עוד יותר מדהים. כן, זה שמעתי. הלכתם לראות יחד הופעת ראפ, נכון? כן, של ג'יי-זי. היה לו הופעה ב... ג'יי-זי והעז, כן. אז שקיל אמר, בוא, תעצור עוד פעם. הוא תמיד מזמין אחרי משחקים, הוא עושה הרבה. שמעתי שהוא נורא... הוא כזה צ'ריטי גאי, נכון? אז באתי להופעה והגעתי מאוחר והשערים כבר נעולים כי הם לא רוצים בעיות. אז הלכתי מסביב על האזור של ה-VIP ואני רואה אותו עומד בחוץ, נהנה. אז אני אומר לו, היי שק, אז אלי בוא כנס. בא עוד פעם, שומר מסתכל עליי, מסתכל על השומר, שקיל אומר לי, תן לו לחפש עליכם, יש לך נשק. טוב, אני נותן לשומר למשש, אני נכנס, שקיל אומר, תגיד לו תודה. אז טוב, תודה. ואז פתאום אני עומד ליד שקיל, הכל בסדר, פתאום בא איזה הומלס אחד עם שלט, מוכן לעבוד בשביל האוכל, מתחיל לנענע את השער. שקיל, שקיל, אני צריך כסף לאוכל, שקיל. שקיל מסתכל אליי, אלי, יש לך $5? הוא מרוויח $250,000 למשחק, מבקש ממני $5. איזה חוצפן. כן. יצא לך פעם שביקשת ממנו להשלים לך מניין? לא. כי הוא לבד ארבעה אנשים, אתה יודע. לא. הבאתי לו את הכסף, הוא בא להומלס, מביא לו, אומר לו, לך, תאכל משהו, ההומלס, אתה יכול לחתום לי על הקרטון? חותם לו על הקרטון. שקיל על חוזר אליי, מכניס את הדלקית, מוציא ככה רולה של מאות. אומר לי, קח שטר. אמרתי לו, עזוב, הוא אומר, קח שטר, אמרתי, עזוב, הוא אומר, אתה לא לוקח שטר, אני עכשיו נותן לך אגרוף. לקחתי שטר. יפה, יפה. תגיד לו שדודו היה חותך לו את היד. שמע, הבנתי שהכנת לנו איזה הפתעה קטנה. כן, כן. We have a clip? We see a clip. All right. I say to your fans in Israel, Kobe Bryant. Stay up. I know you guys are going through a tough time right now, but stay up. Eli Osborn is hilarious. I love it when he dressed up in his costumes. Sharon, I love it. Love it. Watch him all the time. Man, I don't even know who he is, but by his name, sounds hilarious. Eli Osborn. Eli Osborn, you're funny. Hello, this is Manu. Hello, Osborn. Nice to be there. Hey, I'm a big fan of Osborn. Just don't make fun of me, man. Love watching Osborn TV in Israel. Hi, this is Shaquille O'Neal to all my fans and friends from Israel. Mazel tov, shalom.